אוקיי, חבר'ה, בשורה טובה, הבשורה שכולם מחכים לה, משיח מגיע. למה אני כל כך בטוח בעצמי? אני אספר לכם את הסיפור. שבת פרשת ויקהל האחרון, נעמדתי מול אהרון קודש אחרי שכולם סיימו את התפילה, והתחלתי לבקש מבורא עולם שייתן לי סימן. שייתן לי סימן בכדי להרגיע את הרוחות, עם ישראל נמצא במצב לא פשוט, הן מצד הפרנסה, הן מצד כל הבלבול לפני ההכנות של הפסח, וביקשתי מהקדוש ברוך הוא שייתן לי אות שמשיח מגיע. אם אתה מתכוון, ככה ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אם אתה, כל מה שאתה עושה עכשיו זה עם כוונה לגאול אותנו עד סוף חודש ניסן, אז תראה לי את הסימן, את הסימן היום שאני אוכל לפרסם את זה בכולם, לכולם, אבל ציינתי ממש מפורשות שזה יהיה בלי אכזבה. אם אתה נהנה לתפילה שלי, לבקשה שלי, שזה בלי אכזבה. ומה ביקשתי? ביקשתי שהשם יראה לי את אות הקשת. אות הקשת באותו שבת קודש, זאת אומרת עד השקיעה, שהשם יראה לי את הקשת בשמיים. למה דווקא סימן הקשת? מה הקשר? כי כתוב בזוהר, אתם יכולים לראות שם בפרשת נוח עמוד עין ב', רשב"י אומר ש... כשנראה את הקשת בכל גווניה, מאירים בגוונים מאירים, אז צפה לרגלי משיח. אז נוכל לדעת שמשיח מגיע בקרוב. אז זה מה שביקשתי, ונכנסתי, חזרתי הביתה, עשינו סעודה בקיצור, אחרי מנחה אני יוצא מהבית, ואני מסתכל בשמיים, ואני רואה שמיים אפורים, אבל כה, ממש כה, מהצד השני, אור בוהק על כל הערים ועל כל האזור, אנחנו גרים פה בביתר עילית, וזה היה מדהים, מדהים לראות את המחזה הזה, ואמרתי, זהו, זה עומד לקרות. ופתאום אני מתחיל לראות את הגוונים של הקשת מצטיירים בשמיים. מהר רצתי הביתה, אמרתי שאני רוצה שהילדים שלו יראו את המחזה הזה גם כן, למרות שבדרך כלל לא קוראים לאנשים לראות את הקשת, אבל פה רציתי שיהיו עדים למראה הזה. אז קראתי להם, וזה מה שקרה אחרי זה. אבא נכנס לבית, בהתרגשות גדולה, ואז התחלנו לרוץ ככה במדרגות למעלה, בבניין, הגענו למעלה וראינו את הקשת, קשת גדולה, בהירה, יפה, וזהו, אז התחלנו מרוב שמחה, ככה התחלנו לרקוד, לרקוד על הכביש, לרקוד שאנחנו רוצים את הגאולה, רואים את משיח נאו, ו... ולשמוח בזה שהגאולה הבאה בפועל ממש, כולם יצאו ככה מהמרפסות והסתכלו עלינו וגם הם התרגשו, זה היה ממש אווירה ממש מעין גאולה, גאולה. כן, משהו ששכחתי גם כן לציין, שביקשתי בשביל שזה יראה עוד יותר אמיתי, כי קשת, קשתות לא חסר למרות שזה די נדיר פה בארץ, אבל ביקשתי שזה יהיה קשת בלי גשם, וזה מה שקרה, נכון לוי יצחק? הרצפה הייתה יבשה. יבש, ובמשך איזה 20 דקות, עד הרגע האחרון שהשמש שקעה, ראינו עדיין את הגוונים של הקשת. כמובן שאחרי זה חזרנו הביתה, והקשת המשיכה להיראות, כי פה מהמרפסת ראו, הנה את זה יותר טוב, הנה זה, זה האופק שרואים מהמרפסת שלנו. ראינו את הקשת, עד הרגע האחרון פה, על הערים שאתם רואים פה, והשמיים אפורים, שחורים, לגמרי, והגוונים היו כל כך בהירים ומדויקים, זה היה, אני בחיים שלי לא ראיתי כזאת קשת. וראיתי הרבה קשתות בחיים שלי, גרתי בצרפת במשך 20 שנה, ולא ראיתי קשת כזאת בחיים שלי. ולהוסיף גם כן עוד פרט נוסף, שכשסיפרתי את זה לכל המשפחה וכולם היו ממש בהתרגשות עצומה, אשתי החליטה גם כן לפתוח, התיישבה, ופתחה את הסידור, והיא אמרה, אם זה באמת אות משמיים, אז איפה שאני אפתח, אני אראה סימן שזה באמת, זה באמת סימן בשבילנו. איפה היא פותחת? בסידור, אוקיי? סידור עמוד 510, הפטרה ליום שני של שבועות, בחוץ לארץ. מה מדובר שם? מדובר על הנבואה של יחזקאל, שהוא רואה את ה... שהוא רואה את המחזה של כיסא הכבוד,
והיא קורה, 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 והיא אומרת, אני בטוחה שאוטוטו אני כבר אראה את, את הדברים האלה שמדברים גם כן על הקשת. ופתאום, מה היא רואה? גם שן, גם כן, היא רואה מה שכתוב. שנייה, אני אצא לכם את זה. תיקון קטן, סליחה, זה בקריאה של הפטרה ליום ראשון של שבועות, אוקיי? אז מה כתוב פה? ויראה כאין חשמל כמראה אש בית לה סביב, אוקיי? הוא מספר את כל המראה שהוא ראה לגבי הכיסא הכבוד, עד שהוא מגיע לי כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, כן מראה הנוגה סביב הוא, מראה דמות כבוד השם, ויראה ואפול על פניי. אוקיי? אנחנו יודעים שהקשת זה מראה על גילוי השכינה, ובגלל זה לא מסתכלים על הקשת, כי זה מראה של כבוד השם. אז זהו, חבר'ה, צריך להתכונן, משיח מגיע, לפרסם את זה בכל מקום, להכין את בגדי שבת, ולפרסם את זה בכל מקום, לשמוח, לרקוד, זהו. שוכחים מהגלות, ונכנסים לאווירה של גאולה, ומדביקים כל אחד עם הבשורה הטובה הזאת. בשורות טובות לכולם.